נוזיר דף חוף ג' אומרת המשנה האישה שנדרה בנזיר והייתה שותה ביין ומטעמה למתים הרי זה סופגת את הארבעים או שמדובר שלא הפר לבעלה, והחידוש הוא בגלל הסייפה או שמדובר שהפר לבעלה, אבל בעל מי גז הפר לה בעלה והיא לא ידעה שהפר לה בעלה והייתה שותה ביין ומטעמה למתים אינה סופגת את הארבעים. אבל יהודה אומר, אם אינה סופגת את הארבעים תספוג מכת מרדות מדרבנן כי היא ידעה שהיא אסורה אז איך היא שתתה? תנו רבונון על הפסוק אישה אפרם והשם יסלח לה באישה שהפר לה בעלה והיא לא ידעה כתוב מדבר שהיא צריכה כפרה וסליחה וכשהיה מגיע רבי עקיבא את פסוק זה היה בוכה ומה משנתכוון לעלות בידו בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה? אז בסוף לא עשה עבון. טעו כפרה וסליחה, מתכוון לעלות בידו בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, על חת כמה וכמה. כיוצא בדבר אתה אומר על הפסוק, ולא ידע והשם ונשא עבונו. ומה משנתכוון לעלות בידו בשר טלה ועלה בידו בשר חזיר, כגון? חתיכה, ספק של שומן, ספק של חלב זה הכוונה בשר חזיר, היינו איסור. אמר קרא ונשא עוונו, מי שנתכוון לעלות בידו בשר חזיר, ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה. איסי בן יהודה אומר, ולא ידע והשם ונשא עוונו ומה, מי שנתכוון לעלות בידו בשר טלה, ועלה בידו בשר חזיר, כגון שתי חתיכות. אחת של חלב ואחת של שומן, לא כמו מקודם שזה היה ספק. אלא שתי חתיכות, אחת ודאי חלב, אחת ודאי שומה. ונשא עוונו, המתכוון לעלות בידו בסך בשחזיר, ועלה בידו בסך בשחזיר, אבל כמה וכמה. על דבר זה ידבו הדובים. ידבו, התוספות מביאים, שזה ראשי תיבות ידה, והשם ונשא. וכל הנה למה לי. למה, למה הברייתא האריכה בשלוש דוגמאות? צריכי, די איתן לגבי אישה, הייתי אומרת עמוד דבאי כפרה, סליחה משום דמי קרא, לאיסור יכוון, התכוונה לאיסור. אבל חתיכה ספק של חלב וספק של שומן דלתירא ייכוון, לא באי כפרה וסליחה. ואי יתמרדה דאי כאיסורי, אבל אישה דאפר לה בא לה דתירא, בסוף התברר שלא היה שם שום איסור, אולי לא טבעי כפרה וסליחה. ואי יתמרדה נתרתיה ואומיניה נתרתום דסגי גילאון בכפרה וסליחה, זה יעזור להם. דלא יקבע איסורי, אין שם ודאי איסור. אבל שתי חתיכות. שאחת של חלב ואחת של שומן דאי קבע איסורא, יש כאן קביעות של איסור. אולי לא סגילא בכפרה או סליחה? שמלן, שנה, כולם צריכים כפרה, וכולם יש להם כפרה. אומר רבי ברבחן, אומר רבי יוחנן, מה דכתיב? כי ישרים דרכי השם צדיקים, הלכו בהם ופושעים ייכשלו בם. משל לשני בני אדם שצלו את פסחיהם. אחד אכלו לשום מצווה, ואחד אכלו לשום אכילה גסה. זה שאכלו לשום מצווה וצדיקים ילכו בה, וזה שאכלו לשום אכילה גסה ופושעים ייכשלו בה. אמר לו ריש לקיש, היי רשע כרית לי, שהוא אכל אכילה גסה? נהי דלא כאבית מצווה מן המובחר. פסח, מי כאבידה, וסוף סוף הוא קיים מצוות פסח. תוסות כאן מעירים. שרי הגמרא ביומה אומרת שאכילה גסה זה בכלל לא אכילה, הוא פטור ביום הכיפורים. אז אומר רבנו תם, דתרי ענייני אכילות גסות יש. אהוד איומה מדובר שנפשו קצה באכילה מרוב שובעו. זה בכלל לא נחשב אכילה. וכאן מדובר שאין נפשו קצה, אבל הוא פשוט לא רעב לאכול לתיאבון. אז הוא קיים פסח, אבל לא מן המובחר. אלא משל לשני בני אדם. זה אשתו ואחותו אימו, וזה אשתו ואחותו אימו. לזה נזדמנה לו אשתו, ולזה נזדמנה לו אחותו. זה שנזדמנה לו אשתו, צדיקים ילכו בה. זה שנזדמנה לו אחותו, ופושעים ייכשלו בה. עכשיו אתה מראה מדמי? ענן כה אמרין אין חד הדרך, אותה הדרך לצדיקים ילכו ופושעים ייכשלו, אך השני דרכים, אלא משל ללא תושתה בנותיו עמו, הן שנתכוונו לשם מצווה, חשבו שנגמר העולם, צדיקים ילכו בם, הוא שנתכוון לשם עבירה ופושעים ייכשלו בם. פשוט אמרם איפה אתה את יודע ודילמה הוא נמי לשם מצווה ייכבד? אמר רבי יוחנן כל הפסוק הזה על שם עבירה נאמר שכתוב הישלות את עיניו ויער את כל כיכר הירדן כי כולם אשקה זאת אומרת, ויישא לוט, זה, זה מזכיר לנו, ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף. את עיניו, כתוב אצל שמשון, כי היא אשרה בעיניי. ויער, ויער אותה שכם בן חמור. את כל כיכר הירדן תדרוש את הפסוק, כי בעד אישה זונת כיכר לחם, כי כולם משקה זה גם הפסוק במשלי. שהיא אמרה, הפסוק בהושע, הלכה אחרי מהווי נותן לך מי וממי, צמרי ופשתי, שמני ושיקויי. זאת אומרת שמעיקר כל המחשבה שלו הייתה לשם עבירה. שאתה מרא נס אניס, דני משום רבי רסיד בר רב חוני, למה נקוד הלווא של הפסוק ובקומה של בחירה? לומר לך שבשכבה לא ידע אבל בקומה ידע. ומאי יבל אלה מאבד מה יכול לעשות? מה פירוש? מאי דהווה אבי? כבר בין כך זה קרה. אמרת תמרה נפקמין דלפניה אחינה של הערב הבא לא יבא אלה משתך אמרה. ובזה הוא אשם. דרש רובם מאי דכתיב פסוק במשלי, אך נפשע מקריאת עוז ומדנים כבריח ארמון. אך נפשע מקריאת עוז זה לוט, שפירש מאברהם. ומדנים כבריח ארמון, שהטיל מדנים כבריח וארמון. זאת אומרת, על ידי הריב שהיה לו בין לוט ובין אברהם, זה גרמה לו המריבה הזאת להיפרד מאברהם. ולהיכשל בבנותיו, והוא נעשה כבריחים שנועלים את הארמון, שאין החיצונים יכולים להיכנס לפנים. אותו דבר, עמונים ומואבים אסורים לבוא בקהל. לא יעבור עמוני ומואבי בקהל השם. דרש רובב יתמר רבי צעוק, מה הדכתיב? לתאווה יבקש נפרד ובכל תושייה יתגלה. לתאווה יבקש נפרד זלות, ובכל תושייה יתגלה שנתגלה כלונו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. דתנן. עמוני ומואבי אסורים, איסורן איסור עולם. אמרו לתמר זינתה, אבל היא הייתה לשם שמיים. זמרי זינה, תמר זינתה, יצאו ממנה מלכים ונביאים. אתה מביאים? שאמוץ הוא, ואמציה אחים היו. אמוץ זה מלכים, יהודה, ואמציה זה, סליחה, אמוץ זה חזון ישעיהו בן אמוץ הוא הנביא, נביאים יצאו ממנו, ואמציה זה המלך, אמציה. זמרי זינה נפלו עליו כמה רבבות מישראל. אומר רב נחמן מריצוב גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. איך אתה אומר ככה? ש... ואמר רב יהודה אומר רב לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה. למה? שמתוך שלא לשמן בא לשמן. אז לא יכול להיות שעבירה לשמה גדולה ממנה. דוסות מציינים ששני סוגי שלא לשמה. יש לימוד שלא לשמה, זה על מנת לקפח אחרים. זה נוח לו שלא נברא. ומה שכתוב כאן, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, זה אדם שלומד על מנת להתגדר ולקנות שם. אלא אמש שגדולה עבירה יותר ממצווה שלא לשמה. סליחה, לא יותר, אלא כמו מצווה שלא לשמה. דרתי. תבורך מנשים יעל אשת חבר הקני, מנשים באוהל תבורך. מה נשים שבאוהל? שרה, רבקה, רחל ולאה. אז גם יעל, היא תהיה מבורכת. מה היה אצל יעל? הייתה אצלה עבירה, לשמה, היינו, לא שהיא לשם העבירה, אלא לשם השם, לשם שמיים, כדי להרוג אותו, את ישראל. אמר רבי יוחנן שבע בעילות בעל אותו רשע באותו שער שנאמר בין רגלי הקרה נפל בין רגלי הקרה נפל באשר עוד פעם בין רגלי הקרה נפל שכב בין רגלי הקרה נפל באשר קרה שם נפל שדוד זה שם השבע לשונות של קרה נפל שכב שאת המרב הקומיתניה מבעילה דילי סוף סוף היא נהנתה אז איך אפשר לשבח את זה אמר רבי יוחנן, היא לא נהנתה שום דבר. כל טובתן של רשעים אינה אלא רעה אצל צדיקים. שנאמר, ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע. משלמרע השפיר, אלא טוב עמי לו. אלא שיעקב גם לא נהנה מהטוב שלו. אלא עליו שמע שמאמינה טובתו, רעה היא שמאמינה. גופי אמר רבי אמר, רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמן, שמתוך שלא לשמן בא לשמן. מאיפה למדנו את זה? שמסחר ארבעים ושניים קורבנות, שהקריב בלק הרשע. איך יודעים? כי הוא הקריב בשלושה מקומות, בכל מקום הוא בנה שבעה מזבחות, זה עשרים ואחת, ובכל אחד מהם הקריב פר ואיל במזבח, זה מבית קורבנות. זכה ויצאה ממנו רות. ואמר רבי סיבי רבי חנינה, רות בת בנו של עגלון מלך מואב הייתה. הכוונה הצאצאית שלו. עומר הבכירה, עומר רבי רב, רב, יוחנן בנין שנה, קדוש ברוך הוא מקפח אפילו שכר שיחה נאה. דאילו בחירה דקריתי לבן של המואב היא לא התביישה, אלא אמרה מאב אמר לו רחמנה, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. מלחמה הוא דלא, אבל ציורי כן צערינה ואילו צעירה ציירא היא בן עמי הסתירה שזה בן אבא שלה. אמר לי, ברוך הוא אמר לה, אל תצורם ואל תתגר בה אפילו צעור צעורי נמלו תצעריני כלל. אמר רבי חייב הרבין אמר רבי שועמר ככה, לא עולם יקדים אדם לדבר מצווה. צריך להזדרז. לחטוף את המצווה, שבשכר לילה אחת שקידמתה בחירה לצעירה, זכתה וקדמתה ארבעה דורות בישראל למלכות. למה? כי רות התחתנה עם בועז, אז יש לנו ממנו נולד עובד, ישי, דוד שלמה, ונעמה לא התחתנה עד רחבם, התחתנה עם רחבם בן שלמה. סליחה, התחתנה עם שלמה ויצא ממנה רחבם בן שלמה. עד כאן דף ח"ג.